אז מה, אין לך למה להגיד? לא, אני מרגישה ש... אין לי שום דבר מה להגיד. לא, שזה... אני חושבת שאני לא יכולה להשתתף. לא, פשוט... אני לא יכולה להגיד שום מילה. כי זה... לא יכולה להגיד כאילו שום מילה כמו אושר או חופש, כי הכל מאוד בולשיט. זה בולשיט לתאר את זה. כן, כל מילה שאני אשתמש בה זה בכלל לא מרחבים וזה שטויות. אתה יכול לשאול אותי שאלות, אבל... בכל זאת כאילו... כפי שדוד אמר עכשיו, זה אולי פעם מאוד משמעותית בחיים הרוחניים שלנו. טוב, אני אגיד מה שאני מרגישה עכשיו בדיוק. ברגע שאני הולכת להשתמש באיזושהי מילה, זה פשוט הולך להרוס את זה. כל מילה שאני אגיד אותה, זה יקטין את זה. או זה יפגע בזה פשוט, במה שאני מתנסה עכשיו. והתנסות מה זה משהו שאין שום... לא יכולה לתאר את זה בשום דבר. אולי אחר כך אני אוכל לתאר את זה. כאילו יש לי רעיון, אבל זה לא זה כשאני מנסה להגיד את זה. יש לי רעיון לאיך לתאר את זה, אבל זה לא זה. אז אולי אחר כך אני אתאר את זה. ועכשיו אני לא יכולה. כבר עכשיו קצת. מתחיל להיות כן. תשאל שאלה. בוא נגיד, אוקיי, לא מתארת, אבל איך את מרגישה עכשיו שזה קורה לך? טוב, אני באמת חושבת שאני לא טובה בשביל זה. כי אני אפילו לא יכולה להגיד שזה טוב. אני יודעת, אבל אחרי זה שאני אגיד שזה... אני לא יודעת להסביר את זה אפילו. אז למה את חושבת שאחר כך את תוכלי להגיד, ועכשיו כרגע אין לך מה להגיד? מאוד מוזר לי, כי אני יכולה עכשיו לדמיין, אני במצב של הכרה גם עכשיו, אני יכולה עכשיו לדמיין איך אני אתאר את זה, ועכשיו אני מודעת לזה שזה שקר, אז אני לא יכולה להגיד את זה. לא יודעת להסביר את זה אפילו. למשל להגיד שזה משהו טוב או נפלא, עכשיו אני לא יכולה להגיד את זה. לא יודעת בדיוק להסביר את זה, אני ממש מצטערת. אבל את כן יכולה לראות את עצמך עוד שעה, שעתיים, כן מתארת את זה. כן מתארת את זה? כן, כאילו, כן. אני בטוחה שההכרה שאני אתפוס את המצב הזה באיזושהי צורה. כמשהו טוב, בכל זאת, אבל מתוך הידע שיש לך, אז זה בדיוק הנטייה שיש לנו. לתפוס, להגדיר, לנסות... זה לא ידע, כאילו זה גם ידע, אבל עכשיו אני רואה כשאתה שואל אותי, בגלל שאני גם, כאילו יש הכרה, אני מדברת אז יש את מה שאני מתנסה בו עכשיו, ויש את איך שההכרה רוצה להגיד את זה. אבל אני חושב שהם לא קשורים אחד לשני. פשוט אין שום... כלומר, בוא נשאל את זה ככה, את יודעת מה ההכרה שלך הולכת להגיד. ובכל זאת את אומרת, את מתנסה במשהו שהוא אחר, שאין קשר בינו לבין ההכרה.
אז בוא נגיד אם אנחנו שמים את ההכרה בצד ושואלים את האחר, מה האחר יגיד? מה הדבר הזה יגיד? שום דבר. לא, פשוט. זה לא שרק אין לנו את המילים להגיד את זה, אלא פשוט אי אפשר לתאר את זה. לא, כאילו, לא יודעת מה, אם הייתה איזושהי שפה אחרת, תנועות, אי אפשר פשוט לתאר את זה. זה לא שאין מילים, זה לא קיים פשוט, לא, כאילו. כלומר, אין שום דבר שדומה לזה שעל ידי זה הייתי יכולה לתאר את זה. זה מה שאת אומרת. הדבר היחידי שדומה לזה זה רגעים דומים למה שאני מרגישה עכשיו, שקראו לי, אולי במינונים אחרים, אפילו ביום יום, הרבה רגעים, שזה בהחלט דומה לזה, זה, רק בקטן יותר. כאילו שעכשיו אני מרגישה שזה משהו שהתנסיתי בו הרבה פעמים, בעוצמה הרבה יותר גדולה. ושאז, כשזה היה אולי בעוצמה יותר קטנה, יכולתי יותר שיהיה לי ספק לגבי זה, או שזה יחלוף מהר. ועכשיו אני לא יכולה שיהיה לי ספק לגבי זה. וזה משהו שאני, כאילו, שהוא כן מלווה אותי הרבה פעמים במשך חיים. אז בכל זאת מה שונה? עכשיו? כן. פשוט מאוד חזק, וזה מאוד מוחשי, אין שום ספק. וגם אני פחדתי שכשאני אדבר זה ייעלם או משהו כזה, וזה כאילו לא יכול להיעלם, לא משנה מה אני אומרת, אם זה קשור לזה או לא קשור לזה, זה כל הזמן נשאר. יותר חזק כאילו ממה שאני אומרת עכשיו. ואולי גם דברים אחרים זה יישאר. כאילו זאת התחושה שכל מה שקרה בינתיים, זה נשאר אותו דבר. התחושה שזה מאוד קשה לי לדבר. זה דבר הכי נורא עכשיו. למה כל כך קשה לי? יש איזושהי הנאה עצומה שברגעים שאני מדברת היא פחות מורגשת. זה לקטוע אותה באיזשהו אופן. הרבה פעמים אני רוצה להתחיל לדבר ואני פשוט לא יכולה, כי זה פשוט נורא, אני חושבת שזה פשוט נורא. אז במצב הזה אין מה להגיד, אין צורך מילים. יש משהו שאת יכולה לחשוב, להצביע עליו שאולי היה איזשהו גורם לזה שהפעם הזאת שונה? כן, זה שוב עכשיו ההכרה מנתחת, והעוצמה שקיימת עכשיו היא לא הייתה כל כך חזקה ויציבה בפעם קודמת. אני אשמח על זה יותר.
אבל זה משהו שהוא... כן, היה פשוט הרבה יותר ביטחון שלי בזה. לא יודעת בדיוק להסביר. זה. כאילו לא היה את ההתעסקות הזאת, וזה, זה לא זה, אלא... לא יודעת, פשוט... גם עכשיו אני לא אומרת זה או זה לא זה, זה לא מעניין אותי כל כך. אם זה עכשיו הולך. אני מרגישה שזה לא יכול ללכת. במקרה שאם זה ילך אז אני יודעת שזה יחזור. שזה קיים, כאילו זה לא מפחיד אותי כל כך. עכשיו את מרגישה שזה משהו חדש שנוסף לך? או שזה משהו שתמיד היה שם? שזה תמיד היה. אז מה, לא שמת לב? אפילו שמתי לב, אבל לא מספיק, או לא עד הסוף. שמתי לב למה שאני שמה לב עכשיו הרבה מאוד פעמים. אבל עכשיו פשוט זה יותר חזק ממני, זאת התחושה. ישו, כן. זה מצב שהוא כאילו לכאורה נראה זה דומה למשהו, כאילו? שאת יכולה נגיד להגיד זה דומה לאיזושהי התנסות אחרת שהייתה לך פעם? אני חושבת שהשוני במה שזה הוא לבין התנסויות אחרות בחיים זה ברמת העוצמה של זה. זאת אומרת, זה משהו שיכול להיות שחוויתי לפני זה, אבל לא בעוצמה כזאת. זאת אומרת, רגעים שאתה שוכח מעצמך ולא אכפת לך מכלום, ואתה מוכן ללכת עם מה שקורה לך עד הסוף עכשיו. אז כן, זה מצב שקרה לי לפני זה, אבל עכשיו זה הרבה יותר גדול. וזה משהו שגם כשהוא קורה באמת בעוצמה מאוד חזקה, אתה מרגיש את האפסות שלך, זאת אומרת, אין לך שום יכולת להתנגד לזה, משהו שפשוט בא מבחוץ וכובש אותך. ובסך הכל התחושה היא של המון כוח, אם אפשר לתאר את זה ככה. זאת אומרת, זה לא מפחיד התחושה הזאת שמשהו בא וכורש אותך? לא, כי אתה מרגיש שזה משהו שהוא... זה מאוד קשה מאוד קשה לתאר את התחושה הפנימית העמוקה שזה משהו שזה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך. זאת אומרת, שאין שום פחד, שאין שום דבר שיכול להרתיע, שיכול
איזה משהו שמתעורר בך שאתה לא רוצה את זה, להפך, זה רק תחושה פנימית שזה משהו טוב. כשזה מגיע אתה מרגיש רק רצון כאילו להיפתח לזה יותר ויותר. אני לא מרגישה פחד. זאת אומרת, בוא נשאל את זה אחרת, יש איזשהו משהו שיכול להיות שלילי בזה? זאת אומרת, תחושה שהיא שלילית, שהיא לא טובה? לא. פשוט לא. בעצם מהפעם הראשונה שהתנסיתי, התחושה היא רק שאתה רוצה שזה יחזור כמה שיותר, ושלא יהיה לך אף פעם. אבל בטח היו לך בחיים עוד התנסויות בדברים חזקים, טובים. כאילו, מה כל כך מיוחד בהתנסות הזאת דווקא שכל כך מדברים עליה? אני חושבת שאמרתי את זה קודם, העניין הוא אך ורק בעוצמה של זה, בעוצמה שמשאירה אותך שמשאירה אותך פשוט במקום שאתה, נגמרות המילים, אין כל חוויה אחרת שחוויתי, והחוויות הכי מדהימות, ותמיד זה נגמר, זה עבר, ואוקיי, נשאר קצת טעם טוב בפה, אבל פה זה רק רצון שזה ימשיך עוד ועוד, ובכלל לא, זאת אומרת, אין לך, הרבה פעמים אין שום רצון לשחזר את זה, או לחשוב שזה, או לנסות שזה יהיה, זה כפי שזה, אתה יודע שזה היה שם, וזהו, רק בתוך כל הפעמים שהתנסית בזה, את זוכרת איזושהי פעם שהייתה בשבילך מאוד מיוחדת, מאוד שונה מהרגיל? כן. הייתה פעם אחת התנסות מה, לתאר את ההתנסות הזאת? הייתה התנסות בזה שאני יושבת, ופתאום משהו שהוא בגודל אינסופי פשוט בא ושואב אותי. זאת אומרת, אני לא הייתה בי איזושהי התנגדות, אז אני עצרתי את זה באיזשהו שלב, אבל התחושה הייתה ממש כמו איזה חור שחור שאתה נשאב אליו ונעלם בתוכו. זה היה... כעסתי על עצמי אחר כך הרבה זמן שעצרתי את עצמי מזה, כי זה היה כזה. זה הייתה הפעם הראשונה שאפשר היה להגיד זהו, יותר מזה אתה לא צריך, כאילו אם זה יופיע עוד פעם, אז אתה מסודר בחיים. היה בי מין הבזה כזה של קול פנימי. זה קשה מאוד להסביר, כי אנשים אולי יחשבו שמעתי קול, או מה, זה לא מדובר על דבר כזה בכלל. זה כמו מחשבה שלא עוזבת אותך. המחשבה הזאת הייתה אלוהי. עבר לי בראש, עברה לי המחשבה אלוהי. לא הבנתי מה זה, המשכתי לקרוא. ואני רואה שאני לא מצליח, כי זה לא עוזב אותי. אלוהי, לא הבנתי מה קורה איתי. מסתכל בחדר, הכל בסדר, כלום. ואז היה בי מין ניצוץ כזה, עוד מחשבה, ויצאתי לחלון. והלכתי בעקבותיה. יצאתי לחלון, הכל רגיל.
העניין הוא, כשזה קורה לך, זה קורה לך בבת אחת, זאת אומרת, זה כאילו כמו שנופל האסימון. הוא תמיד ישנו, אבל אז הוא נופל. כשהוא נופל אתה יודע. אז אני יוצא לחלון, ואני לא... הכל רגיל, מכוניות, אנשים, בתים. ואז היה ההבזק השלישי, שאז, אני שוב פעם מדבר, זה קשה מאוד להסביר במילים, אבל התנסיתי באחד. התנסיתי בחלל, בכלומיות הגדולה הזאת. הצלחתי לראות את החלל שבין הבניינים, את החלל, את הכלום הזה שמסביב למכוניות, והבנתי שבלעדיו, בלעדי הדממה הזאת, הסטטיות הזאת, שום דבר לא יכול לפעול, שום דבר לא קיים, אם היא לא קיימת. וממש הרגשתי את זה עם כל שאיפה וכל נשיפה, פשוט התאחדתי עם זה, כי החלל הזה הוא אינסופי, הוא עולה לשמיים ובלי סוף. וזה היה כזה, וזה לא, ההכרה ישר ניסתה לעשות את הטריק הזה, אולי אני מדמיין, אני שפוי, לא שפוי, זה קורה, זה לא קורה. אבל באותו רגע אתה יודע, אתה לא יודע מבחינת האינטלקט, אתה נהפך לידיעה עצמה, אתה נהיה הדממה הזאת. אם את יכולה לתאר את הפעם הראשונה שישבת בבורדה, סבתא? כן, זה משהו שקצת קשה לשכוח, כי כשאני פגשתי את בורדה, מאסטר דוד הר ציון, בפעם הראשונה, זה היה ביום שהוא חזר מהודו. ואני עוד לא ממש הייתי תלמידה. ביקשתי חניכה ממנו, מכתב. והיה סצ"ג מאוד מאוד גדול, כל היום, כולם היו שם כל הזמן, סיפורים מהודו וכל. ואני באתי אחרי העבודה ככה, מתה מפחד. לא כך ידעת מה הולך להיות, כי שמעתי עליו הרבה, אבל לא... גם הייתה לי תחושה מאוד מאוד חזקה שזה מישהו שיש לו משמעות מאוד מאוד, מאוד גדולה בשבילי. אבל אף פעם לא פגשתי אותו, וזה יותר בלבל אותי, כי איך זה מישהו שאני לא מכירה, הוא כל כך משמעותי, בלי שאני מכירה אותו בכלל. ואז היה הסצ"ג, והמשך שלו כאילו, וישבנו, וגורדל מעביר שקטי לכולם, וכולם מפלים וזה, ואני, כלום. טוב. אז גם הייתי כל כך, לא ידעתי מה קורה איתי, שהייתי יותר עסוקה במה קורה לי ובפחדים, מאשר באמת להיות פתוחה אליו. ואז אני לא אשכח את זה, הוא בא אליי, ישבתי בעיניים עצומות, והוא שם אצבע של יד אחת על העין השלישית שלי, ואצבע אחת פה בלב. ואני בבת אחת הרגשתי כאילו כל הבפנים שלי מתפוצץ ככה, פאף! וזה היה כל כך חזק, זה לא היה משהו שחוויתי אף פעם, כאילו, זה אפשר להגיד שזה בעלה, זה כלום, זה היה משהו מבפנים שפתח אותי לגמרי. ואז זה התחיל בשתי דמעות שירדו ככה לצידי הלחיים, ואז השטף בלתי נלאה של דמעות. וזה לא היה להם שום הקשר, כאילו, זה לא היה דמעות מעצב, זה לא שהייתה סיבה שבגלל אני הייתי עצובה, וזה היה פשוט בכי נקי, טהור, שכאילו הוא שטף את כל המחסומים שהיו בפנים. ולקח לו את בכי הזה הרבה זמן להיגמר, לא טישו ולא מים, שום דבר לא עזר. ואז זהו, ואז לאט לאט זה נרגע, כאילו, הרגשתי נקייה לגמרי, או אחרי גשם.